There was a game we used to play. We would hit the town on Friday night, stay in bed until Sunday. We used to be so free. We were. הלו. אוקיי. אתה בטוח? 5? בסדר. אז איך קוראים להם? אתה בטוח, בוס? דווקא אותה? הבנתי, אדוני. יטופל מיד. It was just my imagination, just my imagination, just my imagination. לא יודעת. מה זאת אומרת לא יודעת? רוצה שאני אחליט? כמו שבוע שעבר? לא יודעת. לא נראה לי שבעיה לצאת איתך. אולי אני אלך עם כמה חברות לסרט ואז נלך לשתות משהו. אז את רוצה אולי אני אלך איתך לסרט הזה ואז נצא לשתות משהו? אתה כזה נדחף בזמן האחרון. מה זאת אומרת נדחף? קרמלה, אנחנו אף פעם לא נפגשים בכלל, אין. כל פעם שאני רוצה להיפגש איתך יש לך משהו אחר. לפני שבועיים זה היה שהיית חולה, לפני שבוע שעבר כאב לך ראש או משהו, אין, אי אפשר ככה. כשאני רוצה לראות אותך זה אף פעם לא קורה. בהפסקות את עם החברות המאפנות שלך, בשיעורים אנחנו בכלל לא באותה כיתה. אם אני רוצה לראות אותך זה רק ל3 דקות כל פעם כשאנחנו הולכים הביתה. קודם כל, אל תתקיף אותי. יש דברים שאני לא שולטת עליהם, זה דבר אחד. ושתיים, אתה גורם לזה להישמע כאילו אני מנסה להתחמק ממך וכאילו אני לא אוהבת אותך. וזה ממש לא נכון. צריך להבין שיש לי חיים בדיוק כמוך. הבנת? ביי. כן? First day of my life. אז מה שלומך? אצלי הכל בסדר, מה איתך? מצוין. קודם כל יש לי חדשות טובות. בעלך לשעבר דיוויד קיבל קידום במשרדים בארצות הברית. רגע, אתה מתכוון לומר לי? אלה חדשות נפלאות, הוא סיפר לך מה קורה עם קלאודיה? אני מקווה שהוא רק יתאפס קצת. לצערי על זה הוא לא סיפר. Stop. ריקי, לצערי יש גם חדשות רעות. ואין? הלו, זה מר אבידור? מעולה. אני מתקשר בקשר למכונית. כמה אתה רוצה עליה? 10,000. לא, סליחה אדוני, זה... אין לי סכום כזה. אתה מוכן אולי ללכת לקראתי, אני יודע. 9,000 זה גם לא עוזר לי. טוב, תודה בכל מקרה. הלו, שלום, זה מר לוינסקי? הוא לא בבית? אתה תוכל לומר לו שהתקשרתי? כן, בקשר למכונית. היא נמכרה כבר? טוב, תודה. לא משנה, יום טוב. סחתי פתאום. תראי, אני לא אשקר לך, גברת אלמי. זה מאוד קשה לי, אבל את מפוטרת. אני רק רוצה מה? אמרתי לך שזה קשה. שמעי, הוא בטח חשב על טובתך ועל טובת החברה. סך הכל את אשתו לשעבר, הבן שלו נמצא אצלך. הוא בטח לא רוצה לגרום למותו של הבן. רגע, תן לי לדבר עם איתו או מישהו אחר מהחברה. זה לא יעזור לך, ריקי. דיוויד נתן את ההוראה ודייוויד הוא המנכ"ל עכשיו. את יודעת שהוא גם לא בסיור. אל בטח תסתדרי, תמצאי משהו. חתיכת זבל כפוי טובה, שנים שאני נותנת לו מהחיים ושסבלתי כל הזמן, ואז הוא בא ומעיף אותי ככה לעזאזל, בורח לארצות הברית, משאיר אותי עם הילד שלו, ואומר לי, אל תדאגי, אני אדאג לכם, ממש דואג. ואתה הזבל הגדול מכולם. ריקי. אור בחוץ, את לא מבינה. איך היה בבית ספר? חרגיל, אתה יודע. חרגיל. אז תגידי, מה עם החבר הצרצר הזה שלך? מתכוונת להעיף אותו? לא, עדיין לא.
אבל נזרוק אותו היום אחרי צהריים או משהו כזה. באמת נשמע ככה, אלוקתי כזה, אבל הוא גם צרצר, פקה פקה פקה, כמו צרצר או אלפקה, אני כבר לא בטוח. כן, קצת. אוי, כמה שהוא לא יחסר לי. איך היה היום בעבודה? או, לא תאמיני איזה טלנובלה הייתה לנו במשרד היום. הייתי צריך לפטר כמה מזכירות. קיצר, הייתה שם איזה אחת ריקי, סתם איזה סצנה, הלכה את זה קשה. את יודעת למה? לא, אבל יש לי הרגשה שאתה אמור לספר לי. בדיוק, אני אספר לך. בעלה לשעבר דיוויד הוא המנכ"ל עכשיו של כל החברה. הוא היה צריך לפטר מכל מיני סניפים. ומתברר שאשתו לשעבר היא אחת המפוטרות. קיבלה את זה קשה. מה אני אגיד לך? גם כנשים. איזה צירוף מקרים? גם לאבא של קני קוראים דיוויד והוא גר ועובד בארצות הברית. מה את קופצת? את יודעת כמה דיווידים יש בארצות הברית? יכול להיות שהם בכלל לא קשורים אחד לשני. חוץ מזה, החיים זה כמו מעגלים במים. יכול להיות שהם קשורים אחד לשני, אבל לא תמיד שמים לב לזה. כן, אבא, כבר השתמשת במטאפורה הצולעת הזאת עשרות פעמים. ויודע מה? אני רוצה לדעת מי או מה גורם למעגלים האלה. מנסה לבחון אותי כפילוסוף. אז אני אגיד לך, אלוהים. זה כל כך עמוק, מה אני אגיד? אפרופו אלוהים, יש לך משהו שזקן כמעט כמוהו. מה קורה עם מכונית? הפתרתי ממנה. השארתי אותה בצד הדרך, מיכל כמעט מלא, מסמכים, מי שיקח אותה שהיא לא לבריאות. היי, מה נשמע? מה נשמע? אני אגיד לך מה נשמע. אני מנסה לפרנס אותנו. אני הולכת לעבודה. אני מנסה שיהיה לך חינוך טוב ותלך לבית ספר ותלמד כמו שצריך. אני עובדת כדי שיהיה לנו אוכל. וכדי שתוכל לצאת עם החברה שלך. אני לא הולכת לעבודה בשביל שאתה תרבוץ לי פה ליד הטלוויזיה, כמו איזה אלוקה. כן, כמו אלוקה. בדיוק כמו אבא שלך. שניכם אותו דבר. אבא שלי? מה הקשר אבא שלי עכשיו? קשור ועוד איך. הוא לימד אותך לשבת פה כל היום ולא לעשות שום דבר. ואני, בעבודה, צריכה ללכת ולהרוויח איזשהו כסף מחורבן. את יודעת למה דווקא הוא לימד אותי הכל? כי את מכורה לעבודה, זה מה שאת. כשאני רוצה לדבר, את לא נמצאת פה, כי אני נמצאת בעבודה מ8 עד 8, ואז אני צריך להתקשר לניסים או לאבא שלי בארצות הברית, ואני לא יכול להתקשר אליו. וניסים, אני לא יודע איפה הוא נמצא בכלל. בגלל זה אני אף פעם אין לי לדבר. זהו, עוף מפה חנכת פוי טובה, עוף מפה. אני הולך, סיימן. הלו אחי, רוצה לצאת להסתובב קצת? לא יודע לאן, פשוט להסתובב. לא עובר עליי חר שלו, חר שלו. Just make you swear and curse when you're chewing on life's gristle. That grumble, give a whistle. This'll help things. כן, אמא שלי חזרה עכשיו מהעבודה, כולה בעצבים, התחילה לצעוק עליי, ללכלך על אבא שלי וזה, היא העיפה אותי מהבית, ואני אומר לך, אם לא הייתי יוצא מהבית, אני הייתי עכשיו עמוק באדמה, אין. אחי, אני כבר ראיתי את האור הלבן. האור הלבן זה אולי הפלורסנט בבית שלך, שזה בהרבה בן. אחי, אמא שלי, לא יודע, היא לכלכה על אבא שלי וזה, נראה לי, הוא עשה איזה משהו מה זה מסריח, או שהוא לקח משהו, או שהמשטרה תפסה אותו. אבל הקטע הוא שאני לא יכול להתקשר אליו, למה? אני לא יכול להתקשר לחו"ל או מחו"ל. אני צריך, אתה יודע, איזה מישהו שיש לו מחשב עם אינטרנט, אחי. מחשב שלי את הפלורסנט של אחותי וממש הטיטניק הזה, הכרמל החזרה שלך. איזה חצי שנה אתם ביחד. נו, אז מה, היא נותנת קצת מה? לא מתאים. דיברתי על כסף. תראה, גוזלי, אתה יודע שאני לא מאלה שרצים לספר לחבר'ה. אבל חוץ מזה, נראה לי שהוא מת בכלל לזרוק אותי. ברוך השם, מה קרה? בזמן האחרון היא מתנהגת כמו איזה חרא. סוף סוף נכנס בך אלינו, אני רואה שהבנת ממה היא עשויה ולמה היא הולכת להגיע בגשם. לא, התקבלתי שהיא מתנהגת אליי כמו חרא, יא טמבל. תראי, אני שונא אותה, אחי. אני לא רוצה להיות זה שאומר, אמרתי לך, אבל אמרתי לך. כן, אחי, כנראה שאתה צודק, אבל אתה יודע מה? היה לי טוב איתה, אין מה. טוב, עזוב, לא משנה. בוא נזוז. כואב לי הפעם. ניסים, למה אנחנו הולכים ברגל במקום לנסוע באוטו שלך, נגיד? בעצם אין לך כזה. צריכה כמה שאתה רוצה, לי לפחות יש רישיון. ולי יש רישיון להרוג, אז מה, אתה רואה אותי מנפנף פה כאילו היה הפישקי שלי? רישיון לא לסתום את הפה.
מה באמת נסגר עם המכונית? לא יודע, יש כאלה מציעים עליה 10,000 וזה, מתפשרים על 9. וכמה אתה יכול לשלם? 4? לא, הכי הרבה 5.5, וזה גם המחירון שלה. אז מה, ניסים, שוחטים אותך, אה? מרגיש כמו פרה, מה נעים? יואו, קלוט את זה. תן כבר, מלמד. מה אני יכול לבוא לך עכשיו? אני רוצה להבין, למה תתרו אותי? רציתי להסביר לך, מייעלים את החברה, מקצצים, בכל סניף בעולם זה קורה, זה לא רק פה. לא אכפת לי משום רפורמה מחורבנת. אני רוצה לדעת למה. כי אנחנו נהנים להתנכל לאשתו לשעבר של הבוס. זה גורם לנו אושר עילאי. באמת, ריקי, את חושבת שאנחנו רוצים לפטר אותך? את אחת העובדות המצטיינות שלנו. בטח לבוס הייתה איזושהי סיבה מוצדקת. ואני רוצה לדעת מהי. אתה סתם משקר. רצית לפטר אותי כדי שליצורה הזו נעמי יהיה מה לעשות, שהיא תהיה קרובה יותר למשרד המסריח שלך. מצידי, שתדחוק את הנעמי המחורבנת הזאת לתחת שלך. גם כן אתם שניכם נבצבלים. אתה חושב שאף אחד לא יודע שאתה אוכל מהצד איתה, אה? ריקי, אני באמת מנסה להיות רגוע ושלב בשיחה הזאת איתך. אבל תפנימי, ההחלטה הזאת היא החלטה של דיוויד, לא שלי ולא של אף אחד מחבר המנהלים. ואל תערבי את נעמי בזה גם. אני מבינה שאתה סתם זבל מחורבן, וככה גם בעלי לשעבר. שאלק דואג לילד שלו. רק שתדעי... תסתכל על זה בובה. קצת חלודה פה, אבל סך הכל במצב טוב. חשבת אולי מישהו הלך לעשות פיפי שנייה? דווקא קרה כמו חברה שלך, נראה לי לא נסע כמה שעות. טוב, גודלי, גם לא תיסע עוד כמה שעות וזה לא משנה, אתה לא לוקח אותה, זאת גניבה. מה גניבה? נראה לי מישהו השאיר אותה פה בכוונה. הוא לא, ואתה סתם מאכיל את עצמך סרטים. נראה לי שאתה מאכיל את עצמך סרטים. תסתכל, המפתחות פה פשוט דורשת שאני אכנס ואתניע. אתה תהיה המתחת שלי, אחי. בוא נעשה משהו חכם יותר. הכי חכם זה להיכנס לאוטו ולנסוע. תקשיב, תראה מה נעשה, אחי. אם הרכב גנוב, נחזיר אותו לבעלים, הבעלים בטח ייתן לנו קצת כסף על זה, ואני אתן לך את החלק שלי. ואם נגיד ניתן את הרכב למשטרה, והמשטרה ייתנו אותו למגרש החרמות, אז הם יעשו עליו מחירה פומבית. ואם יעשו עליו מחירה פומבית, אז בטח יתחיל קצת מתחת למחירון, נכון? כן, תזכור עם המוקדנית בטלפון, שתקנה ממנה את האוטו במחיר מחירון, וזהו, אחי. אני עדיין מפסיד פה. למשל, אם הרכב סתם נטוש, כי הבן אדם לא רוצה אותו. איפה אתה חי? בפרידמנלנד, אחי? אנשים לא נוטשים סתם ככה מכוניות באמצע הרחוב. מישהו שהוא משתמש במכונית כזאת, אין לו כסף לעוד מכונית. יאללה. רק שתדעי... הלו. כן, אני שאול גרוסמן. מה זאת אומרת מצאתם אותה? איפה מצאתם אותה? מה היא עשתה? ומה היא הסתבכה שוב? לרגע נבהלתי. איזה פירוט שאני אשאיר אותה שם? נס, מה זה אחר הזה? זה יעלה לך כסף. אתם לוקחים ומוכרים, אתם גם ככה מרוויחים. טוב, אני עוד מעט בא לאסוף אותה. כן, היא זקנה מאוד, אבל אני אוהב אותה. אל תשאלי איך היא הגיעה לשם, היא מסתורית מאוד. להתראות, תודה. לא מאמין, איזה מכה. היי מותק, בוא תפגוש אותי בגן ליד התיכון. טוב, ביי. טוב, בסדר. אני מדבר איתך כבר. יאללה, ביי. טוב, אני אפגוש אותך. ביי כרמלה. מה אחי? סתם, סכתת, מצאו את הבעלים של האוטו. דבר מזה, אני אגיד לו שגם מצאתי את האוטו, נראה אם אני אוכל להוציא ממנו משהו. בינתיים כוס... טוב, בסדר אחי. בוא נעזוב את זה עכשיו. אני באמת צריך עכשיו לפגוש את כרמלה, אז בוא נחזור את זה אחר כך. ביי. היי כרמי, מה קורה? בסדר. מה, רבת עם אבא שלך? לא רבתי איתו. למה את לא יושבת? כי אני זורקת אותך. ותבוא לקחת את החולצה האדומה המכוערת הזאת שלך. Slip inside the eye of your
אוקיי, בוא נעשה את זה צ'יק צ'אק, פשוט אין לי זמן. אתה אמרת שאתה מנהל לקנות את הרכב? כן, וגם אתה רוצה. זה האחרון שלה זה 5,000, נבוא לקראתך, נעשה לך את זה ב4. טוב. יש לך אס-אם-אס! זה שיר. סליחה. טוב, המחיר בסדר, סביר. אתה יודע מה העבר שלה? מי היו הבעלים שלה? כן, זה אני. היא עברה אולי איזה תאונות משהו? יש לה קצת מכות במתכת, אבל זה תוקן כבר. צבע קצת דהוי, בגלל זה אני מוריד לך במחיר. אז על כמה סלם מוצאים? 4,000? היי אבא. או, מיסי, מה שלומך? בסדר. אז זהו, זה לא משתלם לי, ואני לא בכבוד שלי לסתור משהו כזה. ריכוש, חברת עבודה שדרכי תקציב פירות בישראל להיפגש ששמו בלוניה Take me to the place where you go, where nobody knows if it's not okay. But please don't put your אל תדאג, הכל יהיה בסדר, הכל יסתדר. יש הרבה דגים בים. we'll throw it all away. I'm gonna start a revolution from my bed. 'Cause you said the brains I had went to my head. What Brian Boyton will do if he was here right now. He'd make a plan and he'd follow through. That's what Brian Boyton will do. Run! Skate! Run! Run! When Brian Boyton was in the Olympics skating for the gold. He did 2 sow cows and a triple lutz wearing a blindfold. When Brian Boyton was in the Alps fighting grizzly bears. He used his magical fire breath and saved the maidens fair. אקווה, אני פה למטה בבניין שלך, בואי תביאי לי את החולצה שלי בבקשה. תודה. אקווה.